שימו לב, אני נמצא כאן עם החבר'ה המצוינים האלה שהותקפו אתמול בסניף מקדונלד ברמת גן. אז קודם כל החלטנו לצ'פר אותם בסעודת מלכים. אני נמצא בצומת גולני, שימו לב, במקום אוהל אברהם שהקים הצדיק אברהם, ישר התחבר אלינו והזמין אותנו להתארח כאן. אני גם רוצה להודות לפיצה אדיס שגם תרם, הוא נמצא בגבעת אבני, תגידו שאני שלחתי אתכם. עכשיו מסר לעוכרי ישראל, כל החיילות והחיילים הם ילדיי, מי שפוגע בהם אני נכנס בו עם שופל, אין פשרות, ואני אומר לכם, תתייחסו בחרדת קודש לאנשים הטובים האלה, אל תתעסקו איתי. יש לכם מה להגיד? עם ישראל חי אוהבים מחדש, והשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב.